לשם שמיים. עם ישראל מתוקים וצדיקים. השם אוהב את כולנו, יגאל אותנו בקרוב. נשמות שלי, לאור המצב שהנגיף משתולל ואף אחד לא יודע מתי זה ייגמר, ושלא נדע איזה קורבנות יהיו, שלא נדע, אבא לאל תביא קורבנות. נשמה שלי, יצאנו במבצע עולמי של שמירת שבת. נשמות, מי שעדיין לא שומר שבת, ישמור את השבת. זו שבת הגדול, זו שבת שמסוגלת להפוך את החיים, את העולם. כל ההשפעה של פסח יונקת משבת הגדול, וכל הניסים הגדולים משבת הגדול. נשמות שלי, תנו יד, נשמות, תנו יד. בואו נשמור את השבת הגדול. ומי ששומר את השבת, תשכנע לפחות שלושה חבר'ה לשמור שבת, נשמות שלי. ומי ששכנע כבר, תקרא ספר תהילים שלם בשבת.